אחינו היקרים שבתפוצות, השם עלינו ועליכם נחיה. לבקשתכם, איני מתייחס למערכת היחסים בינינו ובין אחינו הלא דתיים. כידוע, היו תקופות שהיו מתחים גדולים מאוד בין דתיים ולא דתיים. הם נבעו כתוצאה מההשפעה שהראה בסוף המחצית של המאה ה-18 עם היווסדה של תנועת ההשכלה, ומאוחר יותר גם עם היווסדה של תנועת הרפורמים. וכתוצאה מכך נוצר בקע בינינו ובין עצמנו, בקע שהוא בבחינת כמעט קרע. אבל זכינו והגענו לארצנו, ומאחר וברוך השם, בארצנו זכינו לייסד מדינת ישראל, ושיש לה צבא הגנה לישראל, ושיש לה מוסדות חינוך, תורניים ולא תורניים, מוסדות השכלה, ויש לה מערכת תעשייה, והיא מתפתחת בצורה מאוד מאוד מופלאה. הרי שהמתח בין דתיים ולא דתיים הולך ופוחת, כיוון שיותר ויותר אנו מתאחדים סביב אותם דברים חשובים שהולכים ונוצרים בהוויה שלנו. על אחת כמה וכמה בימינו שלנו, בעת המלחמה הרב-זירתית שבה אנחנו מצויים מזה כ3 שנים, הרי שאפילו לא דתיים שווים לחופשה מהמערכה, והם מתפעלים מאוד מאוד מהחיילים הדתיים, הן במסירות הנפש שלהם, והן באהבת ישראל, והן בהוויה של שמחת חיים שמייצרים במחנה. ולכן יש היום פתיחות גדולה מאוד בינינו ובין אחינו הלא דתיים. אני בדרך כלל מורה לתלמידיי ולצאן מרעיתי של עולם לעולם נאיר פנים לאחינו הלא דתיים. בזמן שאני הולך עטוף בטלית ביום שבת, כי אני מטיף להיות עטופים בטליתות ביום שבת, מן הבית אל בית הכנסת ומבית הכנסת אל הבית. ואנחנו לא אחת פוגשים אחים לא דתיים, מי נכנס לרכב ומתניע את הרכב בדיוק בפנינו. אני נוהג לומר להם שבת שלום וכן להארת פנים. הדבר הזה גורם להם למבוכה. יש פעמים שהם בושים, ויש פעמים שהם מתפעלים, שלמרות שהם מחללים שבת, אני מברך אותם בשבת שלום. היה אפילו שכן יקר מאוד, משכיל מאוד, אבל מה לעשות? ביום השבת הוא נוהג לגזם את הגדר חיה שלו, לעזב, ואנחנו שבים בית הכנסת עטופים טליתות, מתהלכים בצעדים איטיים כמלאכי השרת, ופוגשים אותו כשהוא סוחב על כתפו חבילה של כל מיני זרדים. אני אומר לו שבת שלום, אפילו בוש, אבל אינני מתכוון להביך אותו, כי גם אני אומר לו שלום בימי חול. רוצה לומר, אסור לנו היום בימינו שלנו לדחות או להביך את אחינו הלא דתיים, אלא להפך, להאיר להם פנים, להראות שאנחנו אחים ורעים. היה אחד שמגיע אלינו לבית הכנסת בימים נוראים, ואמרו לי שהוא מגיע תוך חילול שבת, אבל הוא לא עושה את זה מטעמים של רפורמה, הוא אפילו לא יודע מה זה, אלא באמת, כיוון שהוא רחוק מאוד
ומגיע אלינו משום שהוא חפץ להיות בהוויה הנפלאה שיש לנו בימים הנוראים. הוריתי לכבד אותו בכך שיפתח את ארון הקודש. הוא תרגש עד מאוד. אבי אומר, יש דברים היום שאנחנו צריכים לפתוח את הלבבות, משום שביסודו של דבר, אחים אנחנו. כל ישראל ערבים זה לזה. אסור שנהיה ערבים, גויים, כלפי עצמנו, אלא ערבים, ערבות, אהבה, אכפתיות, דאגה, אבל בחן, בחוכמה, בהארת פנים. אני נוהג, למרות שכל שכניי לצערי הרב, כולם לא דתיים, אני נוהג לשלוח להם מנות בימי הפורים, עם ברכה ייחודית, תכנית, משמעותית, מקרבת, והם מתפעלים, הם אפילו נבוכים, אבל הם מעריכים. לכן, עלינו בכל מקום, בכל מסגרת ומסגרת שאנחנו מצויים, להאיר פנים זה לזה, לברך זה את זה, לכבד זה את זה, ולא חלילה להיכנס לוויכוחים, כשאנו מזהים שיש איזשהו מתח, בגין חוקים מסוימים, חוק הגיוס וחוק כשרות וכל כיוצא בדברים האלה, נא לא להכניס אותם אלינו. נשאיר אותם שם בכנסת. לנו, בקרב הקהילה, אל נכניס את הוויכוחים האלה, אלא בדיוק הפוך, נתעלם מהם. ניתן לאחרים שעשו את המלאכה במקום של כל מיני ויכוחים, אבל אנחנו כאמור רק בהארת פנים, רק באהבת ישראל. באהבת ישראל נבשע. ככל שאנחנו נאהב זה את זה, ונקרב זה את זה, כך נוכל להצליח. ולא אחת, רבותיי, היו כאלה ששבו בתשובה מבלי להטיף להם, רק בגלל שהתפעלו המודל של החיים שלנו, שהוא מודל של מרגוע, של תכנים, כל מועד ומועד יש לך תוכן נפלא, ובאים אליך כל הקרובים, אם זה בנים ובנות, נכדים, נכדות, דודים, וכל כיוצא בזה, הם מתפעלים, והדבר מלווה בשירה, מלווה בטקסים יפהפיים, הם מתפעלים כך, ולכן יש מהם שמתקרבים, רק הדרך הזו היא העולה בית אל. אני מקווה שבעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא גם כן יסייע לנו, כי ככל שנתנהג כאחים ורעים, אנו בזאת מכריזים שאנו מודים ומתוודים, אבל בערכה ובהתפעלות, שבנים אנחנו לאבינו שבשמיים, כי איך נהיה אחים אם איננו בנים לאבא משותף, והאבא המשותף הוא אבינו שבשמיים, ואם כן איפה? ככל שאנחנו נתנהג כאחים, אנחנו בזאת מכריזים שאנחנו בנים לאבינו שבשמיים, בין הללו שמניחים תפילין ובין הללו שלא מניחים תפילין. גם הללו שלא מניחים תפילין, מן הרגע שמתנהגים כאחים, הם בעצם מודים בכך שיש לנו אבא בשמיים ואנחנו בנים, כי מדוע אין אחווה כזו בינינו ובין האמריקאים, בינינו ובין הצרפתים, בינינו ובין האנגלים, אין בינינו אחווה. אפילו בינם לבין עצמם אין אחווה כזו. אבל אצלנו, שיסודנו הוא במתן תורה, ששמענו את אנוכי השם אלוהיך, באותו מעמד, כולנו עמדנו מעמד הר סיני, בנים אנחנו לאבינו שבשמיים. ולכן יש לנו את הכוחות, כוחות הנפש, להתנהג זה לזה כאל אחים, מתוך ערבות זה לזה. כמה כל כך יקר, שאנחנו יודעים, כשאדם איננו בקו הבריאות, ואנחנו הולכים לבקר אותו, ביקור חולים, ולא עוד אלא, אנו מסייעים לו לקדש אם קשה לו לקדש, אנו מסייעים לו לקיים את קדושת השבת או את קדושת החג. כמה כוח יש בעוצמה למנהגי הניחום אבלים שיש לנו.
כי אנחנו תומכים, לא יום אחד, לא ללכת ולומר איזושהי מילה, 7 ימים אנחנו תומכים, 7 ימים אנחנו תומכים בימי האבל, יום יום, מתפללים אצלם, אומרים השכבה לנפטרים, כל זה מחבר אותנו חיבור חשוב, בגלל שיש לנו אבא אחד. משום כך, אנחנו נמשיך ונתמיד מתוך ההתנהגות היהודית הזו, היהדותית הזו, של כל ישראל ערבים זה לזה, או אז בעזרת השם נוכל לפנות לאבינו שבשמיים, שיסייענו במעשה רצונו, יערר רוחו ממרומים, ונזכה בעזרת השם יתברך, לבוא משיח צדקנו, ולבניין בית מקדשנו, ולחידוש הנבואה, או אז לא רק שאנחנו עם ישראל נגאל ונבשע, אלא נקרין את האמונה בקרב אומות העולם, באופן כזה שאפילו מאומות העולם יאמרו, קומו ונעלה ציון, כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים.